Ναι. Ποια? Ρε ψυχή. Ορχήν δέμο η τחרות של אתניק. וגם שם ייתנו פרסים של ארלי. גם של ספיידר. מה אתה חושב? סקול קנדי גם. הכל בשביל הילדים. You the first thing I'll choose, but the last thing I need. Girl, I stuck on you, so it's so hard to set me free. You the first thing I'll choose, but the last thing I need. Cause you're a liar. אנחנו בגמר. אנחנו עוברים לגמר פה, סבבה, ילדים נהנים, חם מדי, איש, תחד. מקום שלישי נתניס. מפה. מי המקום שלישי פה? לא זוכר. מה עשית? אוסי. אוסי, כפיים לאוסי! בינתיים מה שאתה מקבל? כפיים? יש לו. קבוצה של ספיידר? סרט עם גם סקייטבורד וגם גלישה. אני יודע. זה מה שנותנים. בסדר? כל הכבוד. כפיים, כפיים! יאללה, בפעם, ביי. מקום שני, איפה אתה? בואי נראה עליל. קבוצה של אתניז, קבוצה של אתניז, וכובע של ארלי. היית מבין? ביי. קבלו אותו, קבלו אותו. סבבה. יופי, כל הכבוד. זה במקום, יואל. פה? איפה גם? בוא. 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 אוקיי, זה מה שיש פה בפנים, זה נעליים חינם של אתניז, מקום ראשון פה, כפיים, זה הכבוד! זה מזה ותראה, זה. שקה, וחולצה כזאת, זה היה יותר שתקבל עוד. אוקיי, נעבור לפה, לתחרות הזאת, מקום שני, מי היה פה? מי נתן פה פליפ? איפה מר? מר! מר! מאור מקבל קבוצה של ספיידר בסרט. היית מבין? בסדר, לא? עכשיו תראו. מקום ראשון!
Viene caro, ven alto. Ya no hay mala. Ya, ya. Ya vamos, ¿cómo dicen po? Skull Candles, Neo y Flotsot. Aquí otro con la gente. יופי, שרפו. יש פה עוד מנצח אחד גם לפה. איפה הוא? הנה הוא. הנה פה. סבבה, ניצח. כפי! תשמעו, את החולצה של... קיבלת את החולצה של... איפה? אתני. ארלי וזה. כפי, כפי, חזר. ניתן לך ניתן. איך אומרים כן בעברית? כן! אה! אני זורק את זה, את זה, את זה! סבבה? ברכן. לזרוק! וואלה! אני יכול להגיע לשם. אתני, מודיעין.